יום רביעי, 29 באפריל 2026, י"ב באייר תשפ"ו, צוות מיזם התיעוד דור כיפור 73, דודו ויעל, פוגשים היום את רב סרן בדימוס יובל ניב, שבמלחמה היה בסדיר, בגולני, והמלחמה תפסה אותך בקו ברמת הגולן, נכון? לא, המלחמה תפסה אותי דווקא באיזה אחד הקטעים של האי מוכנות, במחנה העורפי בבינמי של גדוד 12. אז תכף אנחנו נדבר על זה. בכל זאת, אתה מוזמן לספר בהתחלת הראיון שלנו, קצת על המשפחה שלך, בית הגידול שלך, מי היו ההורים, הסבים, אם אתה זוכר. בבקשה. טוב, האמת היא שאני גם התכוונתי להתחיל בבית, מה שנקרא בית הגידול, או הצידה שאני לוקח איתי לדרך, בתרמיל לחיים שלי. אני תמיד ראיתי את עצמי כחלק משרשרת. הסבא והסבתות שלי, הסבים והסבות שלי, אנשי העלייה השנייה והשלישית. ההורים שלי היו פלמחניקים, אני קצת אספר על מה שקרה איתי. אני תמיד ראיתי את עצמי כחלק מחוליה, שבעצם הסבים והסבתות שלי היו אלה שחשבו על יישום הרעיון הציוני. אתה יכול לקרב אליך את המילה, בסדר? ההורים שלי היו חלק במיסוד של הרעיון, ואני חשבתי שהתפקיד שלי זה לבסס את הרעיון. אני זוכר שלפני שהתגייסתי לצבא אפילו כתבתי לעצמי משהו על זה. משהו על הרקע המשפחתי. אני אתחיל מההורים של אבי, כי הם היו היותר דומיננטיים ברקע המשפחתי שלי. סבי מצד אבי נולד בקישינב במולדוביה, והוא בגיל 15 חווה את הפרעות של קישינב, שזה על רקע הפרעות האלה ביאליק כתב את הפואמה הידועה שלו בעיר ההרגה. מה שאנשים לא יודעים זה שהיו בעצם שתי פרעות. ב-1903 זה היה האירוע המרכזי, וב-1905 הם כנראה היו מעודדים מההצלחה שלהם ורצו לעשות שני. אבל בשנתיים האלה הם החליטו, הצעירים היהודים, להתארגן לקראת אפשרות כזאת, ובעצם כשהם פרצו לעשות את הפרעות מודל שני, הם כבר היו מאורגנים, הם הסתערו עליהם, היה להם אפילו קצת נשק חם, והניסו אותם, הבריחו את הפורעים, ועיקר הנפגעים היו דווקא מהצד של הפורעים. הם באו עם הרבה נשק קר שהם הכינו מראש, והסבא שלי היה אחד מהאנשים שהיו מראשי ההתארגנות להדוף מקרה שיבוא. יובל, מה היה שם אבא? מה היה שמו של סבא? הסבא היה, תכף אני אדבר עליו, יוסף רבינוביץ'. הוא בניגוד לרוב היהודים אז לא למד בישיבה, אלא עניין אותו יותר הצד הניהולי, ולמד בבית ספר למסחר בקישינב, שזה נתן לו כישורים ניהוליים וידע כלכלי. איתו הוא בא ארצה. אבל צריך לזכור שהרעיון, האידיאל הבסיסי היה להיות פועל חקלאי ולבוא לחקלאות, והוא בא ארצה והיה ברחובות פועל חקלאי, דווקא במשק של סמילנסקי. של משה סמילנסקי. סמי חזר. של המשפחה. רחל המשוררת הייתה? רחל המשוררת הייתה ידידת המשפחה. כן. ושם הוא גם, בין יתר, בעבודת האדמה, הוא מספר שני סיפורים מעניינים. עבד איתו אדה גורדון, שהיה הדמות הנערצת. כן. הוא נחשב לקשיש מופלג, הוא היה בן 50 וכמה, והוא מספר שיום אחד הוא ישב על רמת חציר, והסבא שלי אמר לו, תיזהר, יכולים להיות פה נחשים,
והוא ביקש יד כדי לעזור לו לקום, הוא כבר היה מבוגר, בן 52, משהו כזה, אבל סבא שלי נתן לו יד והרים אותו, ובדיוק קפץ נחש צפה ענק. אבא שלי נקרא על שמו. שמו המלא של אבי הוא אהרון דוד. על שם אבי גורדון. הוא בחר בשם דוד. כן. כי לא מקובל, אבל הוא קרא לו על שמו. תגיד, באיזה שנה הסבים עלו, הסבא עלה ארצה? הסבא עלה ארצה ב-1906, שנה אחרי הפרעות השניות. ממש מוקדם. שזה שכנע אותו לממש את הרעיון הציוני. ואז ב-1909 הוא יחד עם קבוצת חברים נדד לעמק יזרעאל, והם הקימו את היישוב העברי הראשון, שזה היה הקואופרטיב של מרחביה. או שלוש, הרעיון של מרחביה היה, עליו מתבסס בעצם המושב השיתופי, של שילוב בין שיתופיות ובין שמירה על רכוש בסיסי פרטי. אין לנו זמן, אז אני לא אפתח את הנושא הזה, אבל אחרי כמה שנים ביקשו ממנו לנהל, והוא ניהל בפועל את הקואופרציה. רגע, הוא כבר היה נשוי את הסבתא? ושם הוא הכיר את הסבתא שלי, שתכף אני אדבר עליה. ב-1921, אחרי שסיום מלחמת העולם הראשונה, העסק לא החזיק מעמד, ובעצם היה צריך להתפרק. הוא התכוון להצטרף למושב נהלל, גם הייתה לנו בעצם נחלה שם וזה, אבל הוא חלה, מחלה קשה, והוא נחלש מאוד פיזית, ואז הוא היה צריך לוותר על הרעיון של להיות עיקר, ולהיות עובד אדמה, והם עקרו לירושלים, ושם הוא נהיה מנהל מחלקת העבודה. מחלקת העבודה של הסוכנות, שהוא ניהל אותה עד קום המדינה, הייתה בעצם המחלקה, אחת משתי המחלקות החשובות של הסוכנות, כי היא לא עסקה רק בארגון העבודה, היא התעסקה בהקצאת משאבים ליישובים שהיו אז. היא עסקה בארגון והוכחת ישימות לקבלת סרטיפיקטים לעלייה ארצה בתקופת הספר הלבן. היא עסקה בהכשרה וגיבוי של היישובים שהיו אז בארץ, והיא עסקה בארגון האנשים שעלו לעבודה, והוא היה דמות מאוד מרכזית שם. אחת הבעיות שאני אמרתי לעצמי, שהיא גם המשיכה אחר כך להביא, שהוא האמין בגישה של אתה לא צריך לשווק את עצמך, והמעשים צריכים לשווק אותך ואל תדבר על עצמך. והיום אף אחד לא זוכר את זה, אני אפילו הסתכלתי אתמול ב-AI ואמרתי, מי היה מנהל מחלקת העבודה של הסוכנות? אז הם תיארו בצורה מאוד מדויקת מה היו התפקידים של מחלקת העבודה, אבל נתנו כל מיני שמות ולא את השם של סבא שלי. אמרתי להם, אתם טועים, מי שהיה זה הסבא שלי. נכון, אתה צודק. אז הוא נפטר ב-1954. אני הייתי אז בן שנתיים, כך שאני לא זוכר אותו, אבל ניזונתי הרבה מהסיפורים שלו. זוגתו. מה? מהסיפורים עליו. הסבתא שלי, האמא של אבא שלי, נולדה בבלרוסיה, בעיר בוברויסק. בוברויסק גדלה אצולת העלייה השנייה, שזה משפחת כצנלסון שהיא השתייכה אליה והייתה מאוד גאה בזה. היה שם ברל כצנלסון והיה שם יצחק טבנקין, שהם היו בני דודים מדרגה ראשונה, והיה שם יצחק כצנלסון שהוא היה משורר של השואה. היה שם גם המשפחה של שמואל תמיר שהם השתלחו לפלג הרוויזיוניסטי, והיא מאוד התגאתה בייחוס המשפחתי. מה היה השם של סבתא? חוץ מכצנלסון? זה היה, לא, זה היה ברוכוביץ' דווקא, כי זה כנראה מצד האמא, אבל הם מאוד הקפידו על הקשרים המשפחתיים, ואני הכרתי את כל זה, אבל מה שמעניין שכשהיא הייתה בחוץ לארץ, היא אמרה, אני אעלה לארץ עם מקצוע, והיא למדה להיות אחות,
וההתמחות שלה הייתה להיות מיילדת, והיא, כשעלתה ארצה כעבור שנה, שנתיים, הצטרפה למרחביה, שם היא הכירה את הסבא שלי, והיא בעצם הייתה האחות היחידה בעמק יזרעאל ובעמק הירדן, והסתובבה. היא גם, בין היתר, הייתה זאת שילדה את משה דיין, ואבי לימים טען שחבל היא עשתה עבודה יותר מדי טובה. חבל שהיא עשתה את זה. הוא היה מעריץ גדול של יגאל אלון, ותאב את משה דיין. זו הייתה התקופה. וזהו, לימים, עם פרוץ, כשהמדינה קמה, היא התנדבה לטפל בעולים החדשים, בעיקר בפרוזדור ירושלים, ואני בתור ילד זוכר הרבה בחגים, הם היו באים בתהלוכות ומביאים לה מתנות. מאוד אהבו את העבודה ומאוד העריכו את העבודה שהיא עשתה. מצד אמי, אני חושב ש... מה היה שם אמא? אמא טובבין. ושמה הפרטי של אמא? תמר. תמר טובבין. אבא שלה נפטר כשהיא הייתה בת 2, הוא היה מהחברים של גדוד העבודה, שזה היה גולת הכותרת של העלייה השלישית, והוא היה חבר בקבוצה שהיא עלתה והקימה את מושב בית עובד. הוא הקים קבוצת אנשים, ריכז קבוצת אנשים שהתמחתה בחפירה של בארות. אחר כך למדתי את הנושא, חפירת בארות הייתה התמחות מאוד חשובה בהקמת יישובים, כי היית צריך לדעת איפה לחפור, והיית צריך לדעת איפה לחפור כדי שהמים יהיו סבירים, כדי שאפשר יהיה להשתמש בהם. ולא הייתה אז מערכת ריכוזית ומרכזית ומסודרת להובלה ושינוע של מים שתואמים את הגידולים החקלאיים, אז הם היו צריכים לתת גם פתרונות. והחפירה בכלל הייתה מקצוע מאוד מסוכן, כי הבאר יכלה להתמוטט עליך, והיה שם חם מאוד ולח. והוא בשנת 1930 קיבל דלקת ריאות. זה היה לפני המצאת פניצילין, האנטיביוטיקה, ולא ידעו לטפל בזה, והוא נפטר מדלקת ריאות. אמי הייתה אז בת 2.5. וזה היה אירוע שטראומטי למשפחה. האמא שלה נשארה לבד, ובעצם אמא שלה קראו ברטה טובבין. היא בעצם לא הייתה ציונית, היא עלתה לארץ, היא באה ממשפחה מבוצסת בעיר אגשוב, גם כן בבלרוסיה. מעניין ששתי הערים של שתי הסבתות היו במרחק של איזה 20 קילומטר אחד מהשני. והיא באה כדי לבקר וזה, ושם היא הכירה בתור תיירת והתכוונה לחזור לרוסיה. ושם היא הכירה את סבא שלי והם התאהבו והתחתנו, ואחרי שהוא נפטר היא בעצם הייתה עסוקה בהישרדות והחיים שלהם היו מאוד קשים. היא גם לא יכלה להישאר במושב בית עובד. אני אעבור עכשיו להורים שלי. אבי גדל בבית הכרם. הכינוי שלו, השם שלו הרשמי בעצם היה אהרון דוד, הוא בחר בשם דוד, והכינוי שלו מאז שהוא היה ילד היה, לא נעים להגיד, ביבי. ביבי רבינוביץ'. הוא שנא את הכינוי הזה, כי אתם מבינים שבגיל הזה, הילדים היו אומרים ביבי, פיפי, זה גרם לו לטראומה. אבל הוא לא הצליח להשתחרר פעם מהכינוי הזה, ופעם אמר לי אחד החברים שלו מהפלמ"ח, הוא אומר, באתי למכון הגיאולוגי, ושאלתי איפה אני יכול למצוא את ביבי רבינוביץ', כי זה היה אז השם שלו. הוא אמר, כן, דוד ניב, זה כאן. פרופסור דוד ניב זה כאן. הוא אומר, לא, אני רוצה את ביבי רבינוביץ'. אז בקיצור, הוא גדל בבית הכרם, דור שני. בית הכרם הייתה אז שכונה מאוד מיוחדת בירושלים, הייתה בעצם פרבר של ירושלים. הם קראו לעצמם מופסים. זאת אומרת, מורים,
פקידים, ששם זה היה סבא שלי, וסופרים. והם היו מאוד מלוכדים, ואני חושב שזאת הייתה ילדות מאוד מאושרת. בתום הלימודים הוא עלה עם ההכשרה שלו, והקימו את קיבוץ חמדיה. והוא היה אחראי שם על מערכת המים, שם הוא גם היה בקשרים עם הרועים הערביים ולמד להכיר אותם טוב, אבל אחרי שנה הוא אמר, תשמעו, בתקופה הזאת זה לא, כאן לא העתיד שלי, והוא התגייס לפלמ"ח שכבר היה שנה רץ בדרך. הוא הצטרף למחלקת הסיירים של הפלמ"ח, ומיד הוא התבלט ביכולת שלו לנווט ולהכיר את השטח. והפך להיות אחד הסיירים הידועים בפלמ"ח. אגב, מהר מאוד, כעבור שנה וחצי, שנתיים, ניצלו את הכישורים שלו כדי להוביל עולים, להבריח עולים שהגיעו מסוריה, אפילו עיראק ומלבנון, כי התברר שהמבריחים שהיו צריכים להביא אותם לארץ שיתפו פעולה עם המשטרה הבריטית והיו מסגירים אותם אם לא שילמו להם מספיק כסף, והוא במשך כמעט שנה עסק בהברחה של ניווט והברחה של העולים, וזה היה תחום שא' שיפר משמעותית, כי הוא היה לבד, הולך בלילות, פוגש אותם ומבריח אותם, שיפר מאוד את יכולת הנווטות שלו, והכר את השטח, והוא מאוד נקשר גם לאנשים שהוא הצליח להבריח לארץ. אנחנו נפגשנו בעקבות הספר הזה, זה מה שהיה... אני נפגשתי עם יעל בעקבות הספר שאני מחזיק כאן ביד. זה ספר שהוצאנו על אבי, שנכתב בעקבות רעיון שהוא עשה עם פקוד שלו בפלמ"ח, והוא ראיין אותו וסיפר את קורות חייו. זה שראיין אותו היה בחור מקיבוץ צובה בשם עזרא גרינבאום. זה הסתיים בתמליל של איזה כמעט 600-700 עמודים, ואשתי ערכה אותו לספר בר קריאה, וזה בעצם היסטוריה ממבט ראשון של מדינת ישראל, החל מתחילת המאה ה-20 ועד תחילת שנות ה-80. ספר מאוד שוטי, מאוד עניין. כן, הסיפור מרתק, ומה שיפה מהמעט שקראתי, זה משדר מערכת יחסים מאוד קרובה וחמה בין הפלמ"חניקים, מה גם שזה אביך לימים מתפרסם כארכיאולוג מאוד מאוד מפורסם. גיאולוג מפורסם מאוד, שחפר, ואולי תספר קצת על קצת על העבודה של אבא. אז אני מיד אספר. אולי אני אמשיך בצורה מסודרת. שם הוא התקדם, בפלמ"ח הוא התקדם בקורסי הפיקוד. היה מ"כ, היה מ"מ, היה מ"פ. כשהוא היה מ"פ הוא הכיר את אמא שלי, שהצטרפה עם ההכשרה שלה לפלוגה שהוא פיקד עליה. וסמוך למלחמת העצמאות הוא עבר להיות קצין המבצעים של הגדוד השני, שזה היה בעצם מספר 2, מפקד הגדוד היה משה נצר. והם היו אחראים על ההגנה של הנגב. כעבור מספר חודשים הוקמה חטיבת הנגב, כי החליטו להגדיל את המסגרת של ההגנה על הנגב, והוא נהיה שם קצין המודיעין, שזה תפר גם זאת אומרת, ממש התקשר לכישורים שלו, והוא היה בעצם מאבני היסוד או מהדמויות המפתח שהקימו את הבסיס למודיעין הקרבי בצבא. התפקיד שלו כקצין מודיעין היה מאוד מהותי בכיבוש באר שבע, הוא בעצם איתר את הדרך הרומית שעל בסיס הדרך והסימון שלה היה האיגוף שאפשר לקטר את הצבא המצרי שהיה מהלך הכי מכריע במבצע חורב, והאקט הסיום שלו במלחמת
עצמאות היה הובלת הכוח של חטיבת הנגב לכיבוש או שחרור רש באילת. האמת שאני יודע שהוא רצה להישאר בצבא, אבל כמו הרבה פלמחניקים, אחרי המלחמה הוא נתקל במסורת הבריטית שהשתלטה על הצבא. הוא לא היה מסוגל להסתדר איתה, והוא להשתחרר מהצבא. אבל לא זה המקום לנתח מה קרה שם בדיוק. ואז הוא אמר, אני חושב שהכי מתאים לי ללמוד גיאולוגיה. למד גיאולוגיה, עשה תואר ראשון ושני, בהמשך גם שלישי, אבל שהוא ניתח והוא עבד במחלקה לחיפושי נפט, והיה מיועד גם לנהל את המחלקה במסגרת המכון הגיאולוגי. אבל כשהוא ניתח את המבנה הגיאולוגי של מדינת ישראל, של ארץ ישראל, הוא הגיע למסקנה שהמקום היחידי שיש סיכויים למצוא בו נפט וגז בצורה מסחרית זה בים, לא יהיה גז, לא יימצא גז ונפט בכמויות מסחריות במדינת ישראל, ואז הוא השתלם בגיאולוגיה ימית, והוא בעצם אבי הגיאולוגיה הימית במדינת ישראל. איפה הוא למד? הוא למד את זה בארצות הברית, שם הוא בעצם גם עשה את הדוקטורט שלו. בעצם גילויי הגז והנפט של שנות תחילת העשור הראשון של המאה ה-21 מבוססים על המחקרים הבסיסיים שהוא עשה. וגם יוסי לנגוצקי שהיה יזם לזה, וזה מזכיר בכל הזדמנות, שהגילויים האלה מבוססים על הרעיונות של אבא שלי, שאותם הוא גיבש עוד בשנות ה-60. אני חושב שהוא היה דמות מאוד של שחור לבן, הוא השפיע מאוד על החיים שלי. אני חושב שהדבר שהכי זוכרים אותו היום ברמה הלאומית, זה שהוא היה הראשון שחשף שחיתות, דווקא ברמה המפאיניקית. שחיתות שנעשתה בנתיבי נפט. אני זוכר, ברודז וכל הדבר הזה. אני הייתי אז בתחילת הטירונות שלי בגולני, ואני זוכר אותי בחופשה, יושב על המיטה, ואבי בא אליי עם תזכיר שהוא שלח לפנחס ספיר, שהיה שר האוצר, על מה שקורה באברודז, ואני קורא את זה, והוא אומר לי, מה דעתך? אני צריך לשלוח את זה לפנחס ספיר. אז אני אמרתי לו, אם זה מה שאתה מתאר, ברור שאתה צריך לשלוח. ומעניין שהוא אמר לי כבר אז, יהיו לזה השלכות, אני אשלם על זה מחיר כבד. אמרתי לו, מה זה שייך? אם זה מה שקורה, אתה צריך לצאת עם זה. והוא יצא על זה והוא גם שילם מחירים. מה, הוא נאלץ להתפטר בטרם עת? הוא פתאום מצא את עצמו מחוץ לכל מיני מועצות מנהלים, הוא מצא את עצמו, עד אז היה לו גרב גם פוליטי, אני לא מספר את זה ברעיון, אבל היו לו הרבה רעיונות, החל מטיפול בהמלכה של הכנרת, קריאת זיו, חיפושי נפט בסיני וזה, והיה לו גרב פוליטי, ואחרי זה הוא איבד את הגב, והוא מצא את עצמו. אבא מזכיר את זה בספר הזה? כן. כן, אז בוא נשאיר את זה ככה ונמליץ לצופים לקרוא את הספר הזה שלך. אולי תראה את זה פעם אחרונה לפני שאנחנו עוברים לשלב אחר. כל מה ההרחבה של מה שאני מספר על אבי, נמצא כאן. לימים גם היה מנהל בית ספר. שני יחס. כן. עכשיו, הילדות המוקדמת שלך עוברת בבית הכרם. עוברת בבית הכרם. אתה זוכר, יש איזה אירועים מיוחדים שהיית רוצה לדבר עליהם? אין, אני לא חושב הייתה ילדות של ילד שגדל בבית הכרם, א', מאוד גאה במשפחה שלו. אני זוכר בתור ילד, זקני בית הכרם היו מצויים, זה הבן, זה הנכד, זה זה, ואני הייתי מאוד גאה בזה. אני, כמו שאמרתי, לא הערכתי עד כמה הייתי מפונק וגדל בבית חם ותומך. איפה היה התיכון שלך? איך מה? איזה בית ספר תיכון למדת? למדתי כמו כל ילדי השמנת. ליד? ליד האוניברסיטה. היה לי ברור, זה היה תקופת הנערות שלי, הייתה בין שתי המלחמות,
שאני הולך להיות לוחם בקומנדו הימי, או מינימום בסיירת מטכ"ל, ורצוי להתקדם לקצונה, ואין דבר פחות מזה. ומה הייתה המציאות? מתי אתה מתגייס? ואני מתגייס בנובמבר 1970, ולפני כן, זה היה כי עשיתי טיול עם חבר שלי, שהיום יש טיול אחרי צבא, ואז היה טיול לפני צבא, מי שיכול היה, והגעתי כמה ימים לפני הגיוס, ולא הערכתי כמה זה יהיה קריטי, ובגיבוש של סיירת מטכ"ל, פשוט לא הייתי בכושר מספיק טוב, ולא התקבלתי לסיירת מטכ"ל, זה היה שוק ומאוד לא נעים, לקחתי את זה די קשה, אבל אמרתי, לא נורא, ברירת המחדל היא סיירת גולני. והתגייסתי לגולני, עשיתי טירונות, ואז היה גיבוש לסיירת גולני, ובגיבוש הלכנו, זה היה תהליך של יומיים, הלכנו, אני זוכר, מראש הנקרה עד אנטנת הטלוויזיה בכרמל, ובדרך היינו צריכים לעשות כל מיני מטלות, והיה... ציוד מלא, כן, כבד. כן, ציוד מלא, קראנו לזה תדל פילים, שזה בעיקר, זה היה מאוד כבד, וכנראה זה לא היה ארוז טוב בגלל שמיהרנו, וזה לחץ ולחץ, ואמרתי, אני ממשיך עד הסוף ולא משנה, ונגמר הגיבוש, ואני רואה היד שמאל שלי משותקת. מסתבר שמאחר וזה לא היה לחוץ טוב, אז לחצתי על העצב, ולא יכולתי, ואז כמובן לא יכולתי להתחיל את הטירונות בסיירת גולני. ולקחו אותי אחרי כמה פיזיותרפיה שלא עזרה, לקחו אותי לוועדה רפואית, והורידו לי את הפרופיל בצורה דרמטית, כי יד שמאל הייתה משותקת. ועברתי לתפקיד עורפי. במשרדי הייתי סמל מבצעים בחטיבה המרחבית בצמח. עכשיו תתארו לעצמכם אדם שרואה את עצמו חלק משרשרת של בוני הארץ, ויושב במשרד ומשתזף מהניאונים, וחברים שזה היה תסכול, ואחרי חצי שנה אני הרגשתי שמצב היד משתפר משמעותית. פניתי לוועדה הרפואית ואמרתי, אני רוצה שתעלו לי את הפרופיל ולחזור למסלול קרבי. בדקו אותי ואמרו, תשמע, היד עוד לא בסדר. אמרתי, מה זה לא בסדר? אני מרגיש שהיא בסדר. אני יכול לעשות את זה. הוא אמר, היא לא בסדר, אבל אם אתה רוצה, אז אנחנו נעלה לך את הפרופיל. עד היום, אגב, יד שמאל שלי לא בסדר, אפילו ממש לא בסדר. אבל לא, אני לא משותק, אבל היא לא מתפקדת טוב. וחזרתי למסלול הקרבי ואמרתי, אם לחזור לך, אני חוזר, אפילו שהפסדתי חצי שנה, אני חוזר להיות לוחם בסיירת גולני. אבל אחרי כמה חודשים אני ראיתי שזה לא עובד טוב, לא נפשית ולא זה, ואי אפשר לצמצם במהירות פער של חצי שנה שהתייבשת. ואז ביקשתי לעזוב והצטרפתי לקורס מ"כים של גולני שהיה כבר רץ באמצע. כשגמרתי קורס מ"כים הצטרפתי כמ"כ לגדוד 12 של גולני, ואז יצא לי גם להכיר, עוד לפני כן בטירונות הרגילה של גולני, יצא לי להכיר את ארץ ישראל האחרת שלא הכרתי אותה טוב. זה לי מאוד מעניין כל הנושא, ואחרי חודשיים אנחנו נגמר האימון קיץ של גולני, ונקראתי למפקד החטיבה שהיה אז יהודה גולן, והוא אמר לי, תשמע, חשבנו שאתה מתאים ללכת לקורס קצינים, ואנחנו רוצים שתלך לקורס קצינים. עכשיו צריך לזכור, שהמחזור שלי היה המחזור הראשון, השנתון שלי, לא המחזור, שהכריחו את מי שהלך לקורס קצינים, אמרו לו, תחתום חצי שנה קבע. עכשיו, המוטו של החבר'ה הטובים היה, אנחנו מוכנים לעשות הכל לצבא, אפילו להקריב את עצמנו לצבא. תזכרו, זה בין שתי המלחמות. כן. אבל לא נחתום, הקריירה שלנו היא לא צבאית, זה נתפס כמשהו לא טוב,
והרבה חבר'ה אמרו, אנחנו לא מוכנים לחתום. ואז הצבא די התעלל בהם. הפך אותם לש"גימלים, נתן להם לעשות עבודות רצ"ר, כדי לשבור אותם ולהכריח אותם לעשות קורס קצינים. ואני על רקע זה נכנס לשיחה עם מפקד החטיבה, והוא מסתכל עליי, ואני נראה לו הטיפוס שיגיד, אני לא מוכן לחתום. והוא אומר לי, תשמע, חשבנו שאתה מתאים ללכת לקורס קצינים, אם לא תסכים, נעשה לך ככה וככה. אני אומר לו, תשמע, אתה לא צריך לאיים עליי, אני מאוד רוצה ללכת לקורס קצינים. והלכתי לקורס קצינים, ואחרי קורס קצינים, שלחו אותי להדריך טירונים של גולני. איפה זה היה? זה היה מול קיבוץ לוחמי הגטאות, אבל היינו בכל הארץ. אני חייב להגיד שמאוד נהניתי מהתקופה הזאת, כי זה היה אתגר של לקחת אנשים, חלקם באמת באו מארץ ישראל הוותיקה, וזה כבר לא היה גולני של שנות ה-50, אבל חלקם מארץ ישראל השנייה, בלי שחשבו כל הדרך איך לקפוץ ממשאית כדי לא להיות חלק מגולני, ולהפוך אותם ללוחמים מאומנים. לימים חלק גדול מהמחלקה שזה גם היה דבר שהתגאיתי בו, חלק גדול מהם הלך לקורס מ"כים. ואותה מחלקה עלתה אחר כך לקרב החרמון. אני לא השתתפתי בקרב החרמון, אבל דיווחו לי שהם תפקדו בצורה יוצאת מן הכלל. נדמה לי שאחד או שניים מהם קיבלו אפילו צל"ש. האתגר של לקחת ילדים שבאו מהבית ולהפוך אותם ללוחמים, ועוד לוחמים מעולים, מאוד דיבר אליי. כנראה שעשיתי את התפקיד לא רע, כי בסוף התקופה הגיע מפקד גדוד 12 ורצה בכוונה להציע לי את התפקיד הכי נחשק בגדוד, להיות מפקד מחלקת תול"ר. אתם צריכים להבין, מצד אחד תול"ר זה היה נשק של מלחמת העולם השנייה, שלא התאים ללחימה אפילו של 73. אבל היה בזה משהו, אתה התאמנת בניווטים רכובים, כשכולם קראו את התחת בהליכה רגלית, ובזה אנחנו התעסקנו בניווטים על ג'יפים. כולם הסתכלו עלינו בקנאה. וזה, תמיד חלמתי להיות מ"מ תול"ר. והוא בא אליי, וכאקט של שגרה, נפגש עם המ"פ שלי. עכשיו אני תכף אזכיר, היחסים שלי באותו זמן עם המ"פ שלי היו מאוד מתוחים. אני תכף אזכיר, זה שתי אנקדוטות שקשורות להמשך. והוא אמר לו, תשמע, זה לא בדיוק מה ששמעת עליו, הוא טיפוס בעייתי, ואני לא ממליץ לך לקחת אותו וזה. והוא קרא לי ואמר לי, תשמע, אני באתי בכוונה להציע לך את התפקיד, אבל אני שמעתי כאן דברים מאוד לא נעימים. אמרתי לו, תשמע, אני חושב שכדאי שתברר עוד דברים עליי מהיררכיות אחרות. והוא הלך והיה איזה חצי יום מתוח, ואז הוא קרא לי עוד פעם, הוא אמר, דיברתי עם עוד אנשים, והחלטתי להציע לך בכל אופן את התפקיד. עכשיו, היו שם שתי התקלויות שעל רקע הדברים האלה, אני חושב שזה חשוב להזכיר אותם כאן. ההתקלות הראשונה שלי איתו הייתה, עד אז היינו ביחסים מאוד טובים. עשינו אימון באזור עראבה, שבגליל התחתון. כשגמרנו את האימון, התארגנו ליציאה ולחזרה לבסיס. זה היה אימון של שבועיים. וריכזנו את כל הפסולת ואת כל הזה, בעיקר של האוכל, וזה בערימה אחת. ואז באו ילדים מהכפרים הערביים כדי לקחת את הזה, לקחת ציודים שהשארנו. והמ"פ שלי שלף אקדח וירה להם מעל הראש, כדי להבריח אותם. אני ניגשתי אליו ואמרתי לו, תשמע, אני חושב שזה לא לעניין מה שאתה עושה. זאת לא התנהגות, לא של הצבא ולא זה, אתה לא יכול להתנהג את זה. הוא אמר לי, תשמע, אני שונא את הערבים, ואני אעשה ככה וככה לאמא שלהם, ואני זה משתמש בצורה.
מאוד בוטה, אמרתי לו, זה לא מקובל עליי, ואני לא, אני אעשה עכשיו. אז זה היה דבר אחד. האירוע השני היה כעבור חודש, עשינו אימון שתרגל כיבוש יעד מבוצר, ואני הייתי צריך לפקד על חוליה שהדגימה באש חיה איך עושים את התרגולת הזאת, ותוך כדי זה היה שם אקט שאנחנו מתרגלים כיבוש של עמדה ששולטת על התעלות. וכדי לתת לה נפח, הייתי צריך לשים מטען דמה של מטען דמה שמתפוצץ ומפוצץ את המצדית. עכשיו, המטען דמה בצבא נקרא המונל, זה מתפוצץ ויוצר רעש ויוצר הדף, ואני אומר לו, תשמע, כדי שהם יראו מה אנחנו עושים, הם צריכים להיות בטווח של 15-20 מטר מאיתנו, מהחוליה שעושה מתרגלת את ההתפוצצות, ואני אשים את המונל, החבית תתפוצץ והיא עלולה לסכן את הפלוגה. ואז הוא אומר לי, פחדן שכמוך, אתה תעשה בדיוק מה שאני אומר לך. עכשיו צריך להבין, אני בן 20, המפקד שלך קורא לך פחדן, אתה תעשה את זה, לא? ואנחנו עושים את התרגולת וקורא בדיוק מה שפחדתי שיקרה, ואחד האנשים, חלק מהחבית עף וחתך לו את הפרצוף. אגב, הוא דמות שאחר כך די התפרסמה, הוא היה מאמן של מכבי תל אביב ומאמן נבחרת ישראל בכדורסל, מולי קצורין. אז זה לא פגע לו בעתיד. זה לא פגע, אבל עד אחרי זה שראיתי אותו בטלוויזיה עם חצי פרצוף חתוך, תמיד נזכרתי באירוע. ולמחרת באה המשטרה צבאית לתחקר את הנושא. והוא בא ומתחיל לתדרך אותנו מה להגיד. אז אני אמרתי לו, תקשיב, אני הולך להגיד בדיוק מה שקרה, זה לא עובד ככה. הוא אומר, אוקיי, אז אני מפטר אותך, מדיח אותך ותגש לבסיס ותגיד שאני הדחתי אותך. אז הגעתי לבסיס, הודעתי שאני הודחתי וסיפרתי גם למה הודחתי, ומפקד הבסיס אמר, אל תבלבל את המוח, תחזור לפלוגה ותחזור למחלקה שלך, והמשכנו לתפקד, אבל על רקע זה הוא המליץ לו... הייתם יחסים מתוחים, כן. לא לקחת לנו זה. טוב, אני הצטרפתי לגדוד 12, עשיתי קורס קציני תולר, והייתי בערך חודש וחצי לפני שפרצה המלחמה, ואני כבר אז זוכר את המ"פ שלי, בא אליי ומעדכן אותי שהסורים מתגברים, וזה הסדר גודל, הם מביאים חטיבה 2, קידמו אותה, אבל אנחנו לא נשארנו אדישים, קידמנו פלוגה וחצי, וכל זה. ואני זוכר, בחופשה האחרונה שלי אני יוצא הביתה, ואבא שלי אומר לי, תשמע, אתה בדקת שכל האמצעים במוצב שלך, אגב, המוצב שלי לא הגיע אליו המלחמה, כי אני ישבתי בדיוק על משולש הגבולות, אז זה היה יותר באורך. בדרום. בחלק הדרומי ביותר, דרום מערבי של רמת הגולן. הוא אומר לי, תגיד, אתה בדקת את האמצעים שיש לך במוצב, אתה בדקת שהכל תקין? אמרתי, כן, כל פעם אני בודק, וזה אומר, תבדוק טוב. יש לי תחושות לא טובות. ומעניין, הוא לא היה בצבא ולא היה בזה וזה, הוא אומר, תבדוק טוב ותהיו מוכנים. וארבעה ימים לפני כן מגיע גדוד 50 ומחליף אותנו, ואנחנו יורדים למעלה ומתארגנים לצאת לרגילה. ובמסדר יציאה אומר מפקד הגדוד, ינקלה שחר, שאנחנו עושים, הוא אומר, תשמעו, אני ממש לא מבין איך נתנו להחליף אותנו, אני ממש לא מבין איך שחררו אותנו מאחריות על דרום רמת הגולן, אבל זה מה שקורה, חילקו לנו רשימות הזקה, ואני זוכר שהרשימה שלי כללה איזה 50 איש, כי זה כל אחד שאתה אמור להתקשר אליהם במקרה של מצב חירום. משהו קורה, ואנחנו יוצאים הביתה. ולמחרת, זה היה ביום רביעי בלילה, אני זוכר, הסתובבתי בירושלים, ואני רואה ביום שישי בבוקר, ואני רואה כותרות, אווירת ערב מלחמה בדמשק ובמצרים, איך תדע מה קורה, ואני מגיע הביתה,
ופתאום טלפון, ומקשיב, אומר, יובל, זה ינקלה, המג"ד. הוא אומר, אתה זוכר מה שאמרתי ערב היציאה? אני אומר לו, כן. הוא אומר, אז זהו, תיגש ותתקשר ותתחיל להדליק את כל האנשים. עכשיו אני מסתכל, זה 40 טלפונים לעשות. ואז עלות של טלפון זה עלות, זה לא כמו היום. ואבי היה בדיוק במכון הגיאולוגי. אז אמרתי, אני אסע למכון הגיאולוגי ואני אנצל את הטלפון, את המכון הגיאולוגי כדי להזיק אנשים. ואבי אהב ללכת, כשהוא לא היה בשדה, הוא אהב ללכת ברגל למכון שהיה במחנה שנלר בירושלים. אמרתי, אני גם מאסוף אותו וגם מתקשר משם. ואני נוסע למכון הגיאולוגי, עושה את הטלפונים, מזיק את האנשים, והשעה היא כבר קרוב ל2 אחרי הצהריים, ומתקרב ממש ערב יום כיפור, כן. ואנחנו יוצאים, אני נוהג את המכונית, כדי לנסוע הביתה, להתארגן ולבוא לצבא, והדתיים החרדים הולכים, בפאתי 100 שערים הולכים בניחותא בכביש, וזה הטריף אותי. אז נתתי גז וניסיתי לעשות עצמי דורס אותם. אני זוכר עד היום. זה דבר, לקח שליווה אותי, הוא אומר לי, תעמוד כאן בצד. אבא אמר? הוא אמר לי, תקשיב טוב. אתה כנראה הולך למלחמה. וכמה שהמצב יהיה יותר מסובך, וכמה שהוא יהיה יותר קשה, תחשוב יותר לאט, תחשוב יותר בשקט, ואז אולי יש לך סיכויים לצאת בשלום מהמלחמה. וככה אנחנו מגיעים, וזה מה שמלווה אותי, ואנחנו מגיעים הביתה, ואני מגיע לבסיס, ואנחנו עדיין לא מאמינים שהולכת להיות מלחמה. והמלחמה פורצת, נדמה לי, ב14:00 ביום שבת. ואנחנו עולים על אוטובוסים, ואנחנו יושבים בצומת מחניים, מגיעים לצומת מחניים, וכל הגדוד עולה לרמת הגולן, ואני אומרים לי, אתה כאן תחכה כי אין לך פגזים. תחכה שיגיעו הפגזים. זה יום ראשון בבוקר כבר, והצורים כבר שוטפים את רמת הגולן. ואני רואה עולים טנקים על שרשראות, ואני עם הטולרים יושב שם ומחכה, והם אומרים לי, עושים לי המפקדי הטנק, שהם עומדים על הצריח, מה קורה, למה אתה כאן? לאט לאט. והם עולים לרמת הגולן. בלילה ביקשו ממני להוביל שיירת אספקה לתל אבו נידה. ואני זוכר, הובלתי אותם בלילה, וטעיתי באיזה פנייה, ועליתי ממזרח על התל, ואני חוטף מכת אש מכוחותינו, ולא קרה כלום למזלנו, וזהו. אנחנו חודרים למטה, ואז הגיעו הפגזים, ואנחנו עולים לרמת הגולן. אגב, באותו יום כבר חלק מהגדוד נכנס ללחימה, בעיקר באזור נפח. אפי פיין, שאחרי זה קיבל על רקע הלחימה שם קיבל צל"ש על התפקוד שלו שם. ואני זוכר שלמחרת ביום שלישי, שזה כבר היה היום הרביעי ללחימה, שולחים אותי לאבטח את החפ"ק של רפול עם המחלקה, ואנחנו יושבים, ואז אני שומע בקשר, אני מזהה התמוטטות כללית של הסורים. וזה היה יום המפנה, עלו שם גם האוגדה של מוסא פלד וגם האוגדה של דן לנר, וקיפלו את הסורים לאחור. וזהו, ואז אני שומע בקשר גם שהסורים תוקפים את תל חרמונית. ואני שומע שיוצא כוח של הגדוד בפיקודו של המג"ד להדוף את ההתקפה, וכעבור שעתיים אני שומע שהמג"ד נפצע קשה, והפלוגה חטפה הרבה מאוד נפגעים ונפגעה בצורה מאוד משמעותית. וכעבור כמה שעות אנחנו שומעים שהמג"ד גם נפטר, וזה היה שוק מאוד רציני, כי אני חייב מאוד הערכנו את ינקלה שחר.
הוא היה מאוד מקצועי, הוא היה דמות מאוד כריזמטית, ולא רק שהערכנו אותו ובטחנו בו, גם מאוד אהבנו אותו. מאיפה הוא היה בארץ? אני לא יודע מאיפה הוא היה, הוא גר ברעננה באותה תקופה. אוקיי. ולעומת זה, הסגן שלו היה בדיוק ההפך. הוא היה עולה חדש בצעירותו, עלה מרומניה. רומניה קו נטוי הונגריה, לא בטוח. טרנסילבניה קראו לזה. מה? קראו לו ארווין לביא, כן, טרנסילבניה. קראו לו ארווין לביא, והוא דיבר עם מבטא רומני כבד. והוא היה מבלה הרבה זמן עם המפקדה וזה, והוא קיבל את הפיקוד על הגדוד. אמרנו, אוי ואבוי, מה הולך להיות עכשיו? לעשות את הסיפור קצר, כבר כשהוא נתן את הפקודה למחרת, התארגנו להתקפת הנגד, הוא נתן פקודה מאוד מסודרת. הסביר מה כולם צריכים לעשות, מה תפקידו של כל אחד. ובהמשך הלחימה הוא תפקד באמת בצורה, קשה לי לתאר את מה שעושה, תפקד יוצא מן הכלל ובאמת השרה בכולנו ביטחון ושלווה וניהל, והיינו במצבים די קשים, אפילו מאוד קשים, וכולנו, כמו שקודם כולם זלזלו בו, אחרי זה הוא הוכיח את עצמו וכולנו הרצנו אותו, ובתור פרס אחרי המלחמה החזירו אותו להיות סמג"ד. בקיצור, התארגנו, נכנסנו להתקפת הנגד, ואני זוכר שנכנסנו שם לאזור ג'ובת אל-חשב, ושם היו הגבעות ששכנו שם גדודים של הצבא המרוקאי שתגבר את הצבא הסורי, ובדרך שאני הולך לשם אני רואה כמה ירדה עלינו התקפה של מטוסים סורים, וכמה כלי רכב שהיו בדרך לעלות על קראנו להם הגבעות המרוקאיות, נפגעו, ואני פתאום מזהה כמה חבר'ה מהסיירת, לפי הנעליים אדומות, ששכבו מתים, ואני עובר על ידם, ואני אומר לעצמי, והגוף שלהם שרוף, ואני אומר, יש מהם ריח של סטייקיאדות. צריך להיות את זה. עד היום שאני עובר על יד סטייקיאדות, אני נזכר באירוע. בכל אופן עלינו וכבשנו, תפסנו את זה, מסתבר שהמרוקאים ברחו ולא הייתה שם לחימה. ואנחנו עברנו אחרי זה לכפר הסורי הסמוך, אני לא זוכר את השם שלו, אבל שם התארגנו, התארגנו לאבטח חניון טנקים בלילה, ובבוקר יצאנו לתפוס את הכפר מעזרת בית ג'ן, שזה היה בעצם הנקודה הכי מזרחית שהצבא הגיע אליה, היה סדר גודל של 30 קילומטר מדמשק. והאזור הזה היה מופגז בצורה מאוד קשה, כי מצטבר שזה היה צומת אסטרטגית, מצד אחד הוא שלט על הדרך לחרמון, מצד שני שלט על הדרך לדמשק, והסורים היו נחושים לכבוש אותו בחזרה. ואז אמרו, תשמעו, מאחר וזה, אמרו לעצמם, מאחר וזה צומת, עשו כל הזמן, היו 3 ימים של התקפות חודרות ונשנות שלהם, כולל הפגזות מאוד קשות כדי לכבוש את הכפר בחזרה. אבל כשבאו להתארגן, לנוע לכיוון מעזרת בית ג'ן, מפקד הגדוד הוא החליט שזה יותר מדי מסוכן להכניס את הטולרים כי אנחנו חשופים, ואז הטולרים יישארו בינתיים בג'ובת אל-חשב, וכל הגדוד ינוע למעזרת בית ג'ן. ואנחנו נשארנו עם הדרגים העורפיים של הגדוד, ושומעים בקשר שאנשים נהרגים ונפצעים, ואנחנו יושבים ולא עושים כלום. עכשיו, אם להוסיף על התחושה הרעה שהייתה לי, השאירו יחד איתי את הסמ"ך מ"פ של הפלוגה, שהוא היה לפניי מפקד מחלקת הטולר.
אז לא רק שאני נשאר עם המחלקה באזור ולא מצטרף ללחימה, אלא מעליי יושב הצמח מ"פ ובעצם מפקד על המלחמה, ואנחנו שומעים, ואז אני שומע בקשר שמפקד מחלקת המקלעים הכבדים נפגע. עכשיו הפגיעה שלו הייתה, הוא כבר קודם לכן ראה בעצם רק עין אחת שלו ראה טוב, והעין השנייה הייתה חלשה, והוא נפגע בעין הבריאה שלו, זאת אומרת היה חשד שהוא יתעוור. עוד מילה על המחלקה הזאת, זאת בעצם הייתה מה שהיום נקראת מחלקת החוד של הגדוד. זאת הייתה המחלקה הנבחרת של הגדוד. היו שם החיילים הכי חזקים והכי טובים, והוא גם באימון שהיה לפני כן של הגדוד, הוא זכה במקום ראשון בבוחן מחלקה. זאת אומרת, זו הייתה המחלקה הכי טובה, והוא היה דמות מאוד כריזמטית ומאוד נערצת, ואני זוכר דיברנו בצומת וואצט, כשאני הצטרפתי לפלוגה, אני ראיתי אותו כמו סוס שרוקע על הרגליים ומחכה להיכנס ללחימה. הוא אמר לי, אין לך מושג איך אני מוכן למלחמה. אין לך מושג כמה אני בוטח במחלקה שלי. ואני רק מחכה שנוכל להוכיח את עצמנו. ואז נודע לנו שהוא נפצע, וכעבור כמה שעות המ"פ מבקש שאני אגיע להחליף אותו. ואני צריך להגיע עם השיירה שמגיעה בלילה להתקפה, למרתת בית ג'אר. ואז כל המחלקה נפרדת ממני, כי אני נראיתי להם כאילו שאני הולך למות. ולי גם היו ספקות האם אני אצליח להיכנס לנעליים שלו, כי הוא באמת היה דמות מאוד מוערכת. ואני מגיע בלילה, ככה למרתת בית ג'אן, זה היה בערך 2 לפנות בוקר, ואני פוגש שם את סמל המחלקה. לימים הוא היה אחרי זה מנהל המעבדה לחקר הכנרת. מה שמו? זה אסף סוכניק. שהוא דווקא לא היה, הוא היה לא הדמות של החייל עם סכין בין השיניים, אבל במלחמה הוא תפקד בצורה יוצאת מן הכלל. וגם היה יום שהוא בעצם החליף את המ"מ. ואפשר היה לצפות שהוא יקבל, רגע, אני בעצם מפקד על המחלקה, מה אתה בא? אתה אפילו לא מפקד המחלקה, מה אתה בא להחליף אותי? אבל הוא קיבל אותי בצורה יוצאת מן הכלל. הוא הסביר לי מה קורה ומה זה, והוא אגב קיבל גם צל"ש אחרי המלחמה. ואז למחרת בבוקר פתאום מטח יריות והפגזות, והצורים עולים להתקפה שגרתית, התקפה השלישית והכי קשה על מרתת בית ג'אן, כשאנחנו נמצאים באזור הכי קדמי אליהם. עכשיו, הם כבר למודי, יש להם ניסיון וזה, ואני זה בעצם ההיחשפות הראשונה שלי לפקד תחת אש, ואני עוד לא יודע מה לעשות, ואני רואה את אסף, שהוא היה סמל ומתחיל לחלק הוראות, ואני אומר, מה? אז אני עושה את הדבר המתבקש, אני מחלק אותם לחוליות, ומתחיל להקפיץ אותם לכיוון הסורים, ואז אנחנו מתפרסים, היה שם עמק שהיו שם מטעים של אגוזי המלח. וברור לי שאני הולך להסתער על המטע ולתאר אותו אני לא יודע איפה מסתערים בין. ואז עשיתי את הדבר היחידי שהוא היה חכם בכל סדרת המהלכים שלי, אז אני מתקשר למג"ד ומבקש אישור להסתער לכיוון המטעים. הוא אומר לי, תרגע, אתה לא עושה שום דבר. אתה עושה בדיוק את מה שאני אומר לך, ולא תופס שום יוזמה, ותישאר כאן. ואז למחרת בלילה, אחר כך בלילה, כשאני חשבתי מה קורה, אמרתי, תראה, התחלת בעצם בפועל את המלחמה, ולא עשית מה שאבא שלך יהיה אצלך, עבדת בצורה אינסטינקטיבית ומתוך תבהלה ולא זה, ובעצם זה שהוא אמר, תישאר במקום ותעשה את מה שאומרים לך, זה בעצם היה הדבר הראשון שהציל את החיים שלי ושל האחרים. ואז הם מבקשים ממני לטהר את החלק הדרומי של הכפר, ואנחנו, אחרי שגמרנו, נכנסנו לבית ספר, שזה הבניין המרכזי באותו אזור, והתחלנו לחטוף שם הפגזה של טנקים ושל ארטילריה,
עכשיו אני אעשה את זה הפסקה, ואני אזכיר שההתקפות של הסורים היו התקפות משולבות של טנקים ושל חי"ר, שזה בעצם היה החי"ר המעולה. זאת אומרת, המעולה מתוך הקומנדו הסורי, זה היה חטיבת משמר הנשיא שלה, והם היו חיילים מעולים. גם הרי אדם מבחינה פיזית וזה. ואת הלחימה, שאת ההתקפה שלהם הם שילבו בזה שהם סיננו מאחורינו צלפים שלהם שהיו מצטננים אחרי הקווים שלנו וצולפים עלינו. שכחתי להזכיר שלפני הפריצה למובלעת הסורית הצטרפו אלינו חבורה של קצינים משוחררים של גולני, והם היו בעצם מחלקה אוטונומית שהצטרפה לפלוגה שלנו. יום לפני שבאתי, 2 חבר'ה מהם נהרגו מצליפות של הצלפים הסורים. וזה הטיל המון פחד על החיילים, כי אתה לא ראית מאיפה יורים עליך, וכל מכה שהם, ברגע שהם זיהו הייתה בול, הם לא היו היחידים שנהרגו. ופתאום הם אמרו, זיהינו לפחות צלף אחד. והחיילים נכנסו ללחץ, זאת אומרת, יש צלף על ידינו, ואם מישהו לא נרגע. וההתקפה של הצבא הסורי מתגברת, ואני מדווח למ"פ שיש על ידי צלף, והוא אומר, אוקיי, אני לא יכול לעזור לך, תנסה להסתדר לבד, כי אנחנו עסוקים בבלימה של ההתקפה של הסורים, ופתאום בא אליי אחד החבר'ה ואומר, אני חושב שזיהיתי איפה הוא נמצא. הצלף. מאחורי הגדר, הצלף. ואז אני אמרתי, אוקיי, אם הוא מאחורי הגדר, אני יכול לעשות עליו איגוף ולהוריד אותו. ואז אמרתי, אתם תרתקו לעבר הצלף, ועשיתי את האיגוף. כשעשיתי את האיגוף, הצטרף אליי סמל המחלקה, הוא אומר, אתה לא תלך לבד, אני אבטח אותך. והצלחתי להגיע אליו לפני שהוא לא הרגיש בי הצלף, הגעתי מרחק של, אני חושב, 5 מטרים ממנו, ואז הוא הסתובב וראה אותי, והרבצתי עליו מחסנית של עוזי. אני עד היום, זה מלווה אותי, המבט המפוחד והנדהם שלו, שהוא הסתובב לראות אותי, והוא הבין שהוא הולך למות. ואז אסף צועק לי, תיגש, תיקח לו את הנשק, תיקח לו את המחסנית, ולקחתי את המחסנית. היא אגב הייתה איתי עד חודש לפני שהשתחררתי, הקלצ'ניקוב, זה היה קלצ'ניקוב מיוחד, עם כת מתקפלת, וזה בעצם ליווה אותי אחר כך עד כל המלחמה, ואז הוא אומר לי, תיקח לו גם את השעון. ואתי לו עד כאן. וחזרנו. ואז ביקשו ממני להצטרף ליתר הכוח של הפלוגה. ההתקפה הסורית הייתה כבר בשלבי שבירה, הצטרפה אלינו גם עוד סוללה של מרגמות 81 מילימטר, וההתקפה נשברה, והמ"פ העריך שהיא נשברה, אבל כוחות של הסורים עוד מסתתרים בשלוחה שירדה למטה. ואז הוא עשה דבר שלדעתי הוא היה לא נכון, הוא אמר לי, קח איתך 2 חיילים, ותרד למטה לסרוק את השלוחה, כנראה שיש שם עוד חיילים שמסתתרים. עכשיו היינו בסך הכל 3, ואתה לא ידעת איפה הם מסתתרים, והיינו בעצם בשר תותחים, שאם הם יראו עלינו, הם יוכלו לראות בנו. ואנחנו יורדים למטה, ומאחורי אחד הסלעים פתאום קופץ לי איזה הר אדם. ואני מתקרב אליו, והוא מכניס את הידיים לכיסים ומוציא לי 2 רימונים, ומרים את הידיים. אמיתית הייתי צריך להרוג אותו, אבל לא הייתי מסוגל. הוא נכנע הרי. אז ניגשתי אליו, וטפחתי על השכם, לקחתי את הרימונים, ועל ידי היה אחד החיילים שהוא היה הדמות הדומיננטית במחלקה, הוא היה פרא אדם, לימים אני ניתחתי אותו עם המ"פ שלי, אמרתי, תשמע, הוא היה אמיץ בצורה לא רגילה, כי הוא באמת היה אמיץ. והוא אמר לי, תשמע, הוא אחרי זה ישב בכלא כמה פעמים, וזה. הוא אמר לי, זה לא נכון שהוא היה אמיץ, הוא פשוט לא ידע פחד. ויש הבדל. הוא הגדיר אותו יותר טוב ממני. והוא מתנפל עליו ומתחיל להרביץ לו מכות רצח. אז אני אומר לו, תשמע, אם אתה ממשיך להרביץ לו, אז אני יורה בך ולא בו.
שלא תיגע בו יותר, ואני חושב אני לא זוכר בוודאות, אני חושב שנתתי לו אפילו לשתות כדי להרגיע אותו, והוא עלה למעלה, וכשאנחנו ממשיכים ללכת, פתאום צצו סדר גודל של איזה 15 חיילים צורים מאחורי הסלעים ומאחורי הזה בתוך העמק, מרימים את הידיים ונכלאים. אנחנו היינו 3 בסך הכל, והם לא נלחמו. ניגשנו אליהם, לקחתי מהם את הנשק, לקחתי מהם את הציוד שלהם, העלינו אותם למעלה, בדקנו אותם, וכשעליתי בחזרה למטה הרגשתי כמו סנטה קלאודס. הייתי עמוס בקלצ'ניקובים ובמחסניות שלהם ויובל תן לי את זה, יובל תן לי קלצ'ניקוב, כי תצטרך לזכור שבאותו להם היו את הרומטים שזה היו רובים בלגים או עוזים שהם לא היו שווים הרבה כמו שהיה לי, וכולם היו מתים לקבל קלצ'ניקובים סורים. אז חילקתי אותם למי שיכולתי את זה, ואני חושב שאחרי ההתקפה הזאת הם כבר לא ניסו לכבוש יותר את אזרבייג'אן, אבל ספגנו הפגזות מאוד קשות. אולי הדבר האחרון בסיום המלחמה, אני חושב, גם במלחמה אנחנו לא היינו לגמרי, ספגנו הפגזות, אבל לא היינו פסיביים. כל פעם היינו יוצאים בתור תשמוע מאחורי הקווים של הסורים, וחיכינו במערבים במידה והם ינסו לתקוף עוד פעם, לחכות להם בדרך. וביום היינו גונבים עוד ועוד שטחים של הסורים, שטחים אסטרטגיים. ואז מודיעים לנו שבערך לקראת אחרי הצהריים נכנסת הפסקת האש, וקורא לי מי שהפך להיות הסמג"ד, שאני הכרתי אותו עוד מקורס קצינים, הוא היה מדריך הראשי, קראו לו אהוד בר סבר. והוא גם כן תפקד במלחמה בצורה יוצאת מן הכלל. השילוב בינו ובין ארווין היה אולטימטיבי. אף אחד לא זוכר אותו היום. והוא בעצם היה הגורם, אנחנו היינו בנקודה הכי קריטית באזרבייג'אן, והוא קיבל את הפיקוד על הנקודה הקריטית, והוא פיקד בתבונה ובקור רוח, שקשה לבטא את זה. הוא יחד עם ארווין, וכולנו, אני זוכר תוך כדי כמה ימים לפני הפסקת האש, או אחרי שהם הפסיקו לתקוף, אז הוא אמר לי, אמרתי, תשמע, אני זוכר אותך מקורס קצינים. הוא אומר, כן, חתיכת זמן, ואז הוא קורא לי ואומר לי, רוץ מהר לתפוס, וזו הייתה נקודה מאוד חשובה, את קבר השייח, עוד מעט תיכנס הפסקת האש, ותתפוס את הנקודה הזאת עם המחלקה שלך. אז אני זוכר, אמרתי, תשמע, אני עכשיו בארוחת בוקר. נגמור לאכול, עכשיו תרוץ ותתפוס את זה, אין זמן. נגמור לאכול, אני אלך, מה בוער? עכשיו תלך. אני זוכר שהוא רתח עליי מקץ, ואני לקחתי והתארגנתי, ובדרך התחילה ההפגזה, והודיעו לי שהוא נפגע, וכעבור... נביא עוד מים. כעבור כמה דקות הודיעו שהוא נפטר. והרבה זמן ליווה אותי, ככה חשבתי, אולי אם לא הייתי מתווכח איתו, לא הייתי מעצבן אותו, הוא היה יותר זהיר, הוא היה יכול לפגוע את זה, אבל... אכלת ארוחת בוקר? זה היה, מה? אכלת ארוחת בוקר? ארוחת הבוקר הייתה דבר מאוד חשוב. טוב, וככה, זאת אומרת, המלחמה נגמרה, ואז... היו קטעים של בעיקר לחימה סטטית, זה נמשך עוד חצי שנה אחרי זה, התש"ש אחרי המלחמה. קטע אחד שאני זוכר שאני רוצה להזכיר אותו כאן, זאת אומרת, יש שני קטעים שאני רוצה להזכיר מהמלחמה. ביקשו מאיתנו לתפוס את השטח של דרום המובלעת הסורית בכפר שנקרא אומבוטנה. באנו לאום בוטנה, וכמו שכל הזמן
כל הזמן נגסנו שטחים מהסורים, והיה מוצב סורי שלא ברור אם הוא מאויש או לא, שהוא היה בעצם החלק הכי דרומי במובלט, והמג"ד שלי אמר לי, תשמע, תיגשו, תתפסו את המוצב הזה, אני לא יודע אם לא תתפתח שם לחימה, אבל תיגשו, תבררו מה יש שם ותתפסו אותו. לעת ערב יגיע סמ"ך מ"פ, כי המ"פ בדיוק היה בחופשה, ויחליף אותך עם כוח אחר. ונעתי לשם, תפסתי את המוצב, כבר לא היו שם חיילים סורים, ונשארנו שם כל היום. לעת ערב הגיע באמת הסמ"ך מ"פ עם כוח אחר, והוא בא להחליף אותי, ושם אני תפקדתי לא טוב. בעצם לא ניהלתי את החלפת הכוחות בצורה נכונה, ופתאום הייתה הצטופפות של אנשים על שטח המוצב. הם ירדו והחבר'ה שלי עלו, ואני זוכר שהסמ"ך מ"פ הוצא לי, מה זה צריך להיות? ואנחנו לא מספיקים, אני לא מספיק להסביר לו ולא מספיק לארגן, ויורדת עלינו הפגזה רצח. ובמהירות 3-4 חבר'ה שלי נפצעים, שוכבים וצועקים, ומהומת אלוהים שמה. ואני לא זוכר מה, אבל באמצע המהומה אני נזכרתי בספר חשופים בצריח. אז תזכרו, בתקופה בין המלחמות וכל, ונזכרתי בסיפור על מ"פ צנחנים, שהוא נקלע למערב, ואנשים שקעו באיזה שקראו את הקוץ הזו ופחדו להרים את הראש. והיה צריך להוציא אותם מהמצב הזה שהיה, אם הם עומדים ולא קורה כלום, זה נעשה רק יותר גרוע, היו שוחטים את כולם. אז הוא קם ואמר, תראו, אני עומד ולא קורה לי כלום, תקומו ותצטערו. רק שהוא כעבור דקה חטף צרור ונהרג. אבל אני נזכרתי במשהו, וקמתי ואמרתי להם, תראו, אני עומד ולא קורה לי כלום, תפסיקו להתחבא, תקומו, תפנו את הפצועים וזה. ואז מי שהיה סמל המחלקה שלי, שהוא היה בעצם המנהיג הטבעי של המחלקה, הוא אומר, מה זה יובל אומר לכם לקום, והם היססו, אומר לכם לקום ואתם לא קמים, לקום כולם, ולפנות את הפצועים וזה. ואז הם קמו, פינינו את הפצועים, ארגנו את השטח, ביצענו כמו שצריך את ההחלפה של האחריות על המוצב, ויצאנו. אז שני דברים אמרתי לעצמי, אחר כך כשניתחתי את המצב. כולם אחרי זה אמרו, יובל הציל את המצב, בזכות יובל הצלחנו להיחלץ. ואני ניתחתי לעצמי, ואמרתי לעצמי שני דברים. חשוב לי שזה יהיה כאן בסרט. אחד, אסור להרוג מיתוסים. זאת אומרת, מיתוסים נמצא איתך ברגעים הכי קשים, וגורם לך להתנהג בצורה נכונה או בצורה כמו שחונכת. אגב, לימים פגשתי את האח של אותו מ"פ, זה צ'יטה המפורסם שהיה מפקד הטייסת המסוקים הראשונה בצבא, והוא הרצה על וסיפרתי לו את הסיפור. אני חייב לציין שזה לא נורא הרשים אותו, אבל הרגשתי צורך לסגור מעגל ולספר לו את זה. ואחר כך שציינתי את זה, הסברתי לסמל שלי שבעצם הגיבור האמיתי היה הוא. כי אני אמנם קמתי ועשיתי את המעשה הזה, אבל הוא, בזכות זה שהוא קם ואמר, יובל אומר לכם לקום ואתם מהססים, תקומו כולם. אז זה היה הדבר שהציל את המצב. אז גם חשבתי שהנושא של המנהיגות הוא נושא קריטי בזה. נקודה אחרי המלחמה, כמה לקחים שאני הפקתי לעצמי, גם כשנכנסתי לקבל את הפיקוד על מחלקת המקח, אני זוכר שבגמר הלחימה שתיארתי לכם אותה ביום הראשון, הקפדתי תמיד להיות ראשון. מפני שכמו שאומרים, הם לא נראיתי כהדמות הכי עם הסכין בין השיניים, והם לא הכירו אותי, ולפניי היה זה. וחשבתי שהנושא של הדוגמה האישית הוא הנושא הכי חשוב,
שרק בעזרתו אפשר לתפוס מנהיגות על המחלקה, שזו הייתה מחלקה שהורכבה מהרבה פראי אדם. בסוף יום הלחימה, אותו פרא אדם שהיה לי איתו, שהרביץ שם לאיש הראשון שנכנע, ניגש אליי ואמר לי, תשמע, יובל, אתה לוחם אמיתי. ומאותו זמן לא הייתה לי שום בעיה של מנהיגות על המחלקה. אז חשבתי שהנושא של דוגמה אישית, אם אתה רוצה לפקד על אנשים במצבים קשים, הוא הדבר הכי חשוב. הדבר העיקרי שאתה יכול לתת זה הנושא של הדוגמה האישית. והדבר השני, חשבתי שהנושא של מיתוסים הוא נושא שאתה צריך לשמר אותו, כי הוא עוזר לך, ובעצם המצפן שגורם לך להתנהג בצורה נכונה. לקח נוסף שעלה לי זה הנושא של ההתנהגות האנושית. כי כשניתחתי את האירוע של הסריקה, בגמר התקפה הסורית של הסריקה שהיה בעצם אקט של התאבדות. כן. ואם הם היו מחליטים, אם הם מחליטים היו להתנגד, לא היה לנו שום סיכוי מולם. או הראשונים שהיו נהרגים היינו אנחנו. ואמרתי לעצמי שהעובדה שהתנהגתי בצורה אנושית, העובדה שהפגנתי אנושיות כלפי השבויים, כלפי אנשים שבאותו רגע היו בנחיתות כלפיך, זה היה הדבר שהציל לי את החיים, כי הם ראו שאנחנו לא הורגים אותם, הם ראו שאנחנו אנושיים, הם הבינו שאין להם סיכוי בלחימה נגדנו, אבל הם יכלו לפני כן עוד להרוג אותי ואת החוליה שלי. ואני חושב שההתנהגות האנושית שלי היא בעצם זאת שהצילה אותי. הייתי אומר, אני רוצה עכשיו להגיד דבר אחר, ניסיון אחר, דווקא הפוך. תוך כדי ההתשה בלחימת הגולן, באו והודיעו לי שאחד החיילים יושב בצומת וואסט ומסרב לעלות לקו. עכשיו, מישהו שמסרב לעלות לקו, זה דופק את כל סבב ההתרעננות והחופשות. ואני תפסה אותי חמת זעם, ולקחתי רכב ונסעתי אליו, ואמרתי לו, מה זה צריך להיות? מה אתה עושה? אתה לא מבין שאתה דופק את החברים שלך? אז הוא אמר לי, אני לא יכול, אני מפחד, אני לא יכול. וזה היה כל כך אנושי וכל כך כנה, ואדם לא יכול, אם הוא מפחד, הוא מפחד, אז אתה לא כל אחד יכול להתגבר. ואני התנפלתי אליו וקראתי עליו לא פחדן, והתנהגתי בצורה מאוד, מאוד בוטה. לימים שנזכרתי בזה עם המון, איך נקרא לזה, אי נוחות. חרטה. שהתנהגתי ממש לא בסדר. זאת אומרת, אני לא פסיכולוג ואני לא צריך לדעת זה, אבל אין לי שום זכות. הוא בטח נושא את זה איתו עד סוף ימיו, את זה שהוא פחד ואת האינטראקציה בינינו. אקט אחרון, או דבר אחרון מהמלחמה שאני זוכר, ביקשו ממני ומהמ"פ לחתום קבע ולהישאר עם הפלוגה. והמ"פ שהיה קיבוצניק ממשמר השרון, הוא בכלל גם, הוא היה נושא הדגל של להגיד, אני אעשה את הכל מה שצריך בצבא, אבל אני לא אחתום קבע. והוא לא הסכים לחתום. ואני חושב שגם הוסכמתי ממנו, הם באו אליי ואמרו לי, בוא תישאר וזה, ואני אמרתי, לא, אני לא אחתום קבע. יותר מזה, אחרי זה המג"ד בא ואמר, תשמעו, המ"פ החדש שיבוא, הוא איש נהדר ומנוסה וטוב, אבל אין לו ניסיון עדיין קרבי בזה. זאת אומרת, הוא היה איתנו במלחמה, אבל הוא אחר כך היה במ"פ של טירונים. אז אין לו, ואני רוצה שתמיד אחד משניכם יישאר איתו, כל עוד אתם בצבא. לימים, אותו מ"פ שהחליף, הוא בא למג"ד ואמר לו, תראה, מאוד חשוב לי שיובל יישאר. אז תגיד, תנסה לשכנע אותו שיחתום קבע.
ואז ממש הוא קרא לי המג"ד ואמר, תשמע, אני צריך אותך ותחתום קרן, ואני אמרתי, לא, אני צריך להשתחרר, הבטחתי לחברה שלי שאני משתחרר וזה, ופה ושם, ואני לא מוכן. א', אני חושב שהייתי צריך לחתום, אבל זה אחרי התקופה הזאת. ואז ביציאה האחרונה שלי, אני עמדתי לצאת, וכמו שאומרים, תמיד מישהו היה צריך להיות איתו, ובא מי שהיה המ"פ, הוא כבר עזב את הפלוגה ממשמר השרון, והוא אמר, תשמע, אני ממש אתמול נרשמתי ברבנות עם החברה שלי, ואנחנו עומדים להתחתן. אני אומר לו, מזל טוב וזה. והוא אומר לי, תשמע, יש לי תחושה לא טובה. אולי אני עכשיו חוזר הביתה ותישאר אתה עד יום ראשון שאחרי זה. עד היום אני זוכר, זה היה יום רביעי. אז הוא אומר לו, מה פתאום? זה היציאה האחרונה שלי, זה עכשיו תורך להישאר, לא נראה לי שזה. הוא אומר, אתה צודק, והוא נשאר. ואני יצאתי הביתה. הוא נשאר ביום רביעי, ואני לא זוכר מה הוא כבר היה ביום חמישי, יכול היה, עוד נסע הביתה להיות את הערב בבית. אני לא זוכר למה, אבל אני זוכר שהוא היה ביום חמישי בבית, וביום שישי הוא נסע כדי לשחרר את המ"פ, להיות שהחליף אותו, להיות סוף שבוע בבית. ואיך שהוא בא, הוא עלה לעמדת התצפית. עכשיו הוא היה איש, אנחנו הרבה פעמים אהבנו להתגרות במוות, אבל הוא היה מאוד אחראי ומאוד שקול. ומאוד שקול. וזה לא היה אופייני לו, והתחילה הפגזה, ואז הוא אמר לקשר שלו, אגב, אותו אדם שירד איתי במשימת ההתאבדות, כן. והוא אומר לו, תגיד לי, מה אתה אומר, נלבש קסדה או לא נלבש קסדה? הוא אומר לו, אתה יודע מה? אני אגמור את הסיגריה ואז נלבש קסדה. והמשיך לשבת והקסדה התקדמה, ונפל פגד ממש על ידו, והוא נפגע בראש, נפצע קשה, ואחר כך למזלו הוא נפטר. ואני אומר, אם הוא היה לובש קסדה, רוב הסיכויים שהיה ניצל, כי זה היה רסיס, זה לא היה. וזה היה אקט הסיום. לסגור את סגירת המעגל, אני זוכר שבהתשה, כשהיינו באומבוטנה, אז יצאתי הביתה וחזרתי עם הג'יפ, ובדרך אספתי מפקד טנק מהחטיבת שריון שהיה איתנו, והבאתי אותו לקחתי אותו טרמפ. אני המשכתי לאומבוטנה, והוא ירד שם למחלקה שהוא היה שם, וכעבור שנה, זה היה בשנת 75, הייתי בהשתלמות על נגמשים. והוא כבר היה קצין, והוא היה מדריך בקורס, ישבו שם קורס קצינים, ואני רואה שם, אנחנו רואים, הוא שם הדריך קצינים, ופתאום הוא רואה אותי, ואני רואה שהוא, אף פעם לא ראיתי אדם חיוור כל כך, ואני רואה שהוא עומד פשוט לאבד את ההכרה. אבל אני לא זכרתי אותו, אבל אני רואה שהוא, הוא אומר לי, תגיד, אתה לא זוכר אותי? אני אומר לו, לא, אני לא זוכר אותך. הוא אומר, אתה לקחת אותי טרמפ באומבוטנה, ואני זוכר שכמה ימים אחרי זה אמרו לנו שנהרג מ"פ מגולני, בעצם מ"פ שישב על המוצב רונית, זה היה מוצב שהיינו, הוא היה מ"פ בלונדיני. עכשיו, מ"פ בלונדיני זה לא דבר שכיח בגולני, ואני הייתי אז מאוד בלונדיני, והיה לי ברור שזה אתה. הוא אומר, ופתאום אתה בא לי מול העיניים, אז זה סגירת מעגל סופית של המלחמה. בסוף 75 הקמנו את פלוגת סיור של חטיבת שריון, ואני צרפו אותי כמ"מ לפלוגת סיור, ואיך שהתחלנו את האימון הקמה, המ"פ
שהיה איש מקצוע יוצא מן הכלל, אמר לי, תשמע, וזה, אני רוצה שאתה תהיה הסגן שלי, והייתי הסגן שלו, ואני חושב שהתקופה שלי, שכחתי לציין את זה גם כן, בערך חודשיים אחרי סיום המלחמה היה חילופי פיקוד. הסמ"ך מ"פ, שתיארתי אותו באירוע של אום בוטנה, הפך להיות מ"פ, אני נהייתי הסמ"ך מ"פ, והקצינים בפלוגה היו קצינים מאוד טובים ומאוד דעתניים. וזה הכשיר אותי לפקד על קצינים דעתניים. זאת אומרת, לא להגיד אני המפקד, אלא לרכוש את האמון שלהם או את הציות שלהם בזכות יכולת מקצועית ואישיות. וכשבאתי לפלוגת הסיור גם כן, הקצינים שם היו אנשים מאוד, אני זוכר, באו לשם קצינים שבאו, היו לפני כן בסיירת מטכ"ל ובקומנדו הימי. השתחררת? אני השתחררתי במאי, ממש שבועיים לפני סוף מלחמת ההתשה, או שבוע. כן. במילואים אנחנו עשינו מילואים אני זוכר שעשיתי המון מילואים, 40 יום, שאז זה נחשב להמון יום בשנה מילואים. לא השתתפנו במלחמת לבנון הראשונה, כי היינו דווקא, השתמשו בנו בתור כוח הרתעה בגזרה עם מצרים. אוקיי. השתתפנו בצורה מאוד פעילה באינתיפאדה הראשונה. היה איזה, אני זוכר, אירוע, פיתחנו טכניקה של התמודדות מול הפגנות המוניות באינתיפאדה הראשונה. אני זוכר אירוע, היה שם אירוע באל בורג' שפתאום מצאנו את עצמנו במחנה הפליטים מוקפים, אני חושב שכמעט כל המחנה יצא והקיף אותנו, והיינו לבד ונתנו לנו הוראות לא לפתוח באש, כי זה תהיה תקרית אטומית. ואני זוכר שלא פחדתי אפילו במלחמה כמו שפחדתי באותו אירוע, והרגשתי שאנחנו הולכים למות, ואיכשהו נחלצנו בלי להרוג מתפרעים שם, וזה מהחוויות של האינתיפאדה הראשונה. והקמתי משפחה, התחתנתי עם מי שהייתה חברה שלי 5 שנים לפני כן. גליה? שקוראים לה גליה, והיא גם התבלטה מעבר לזה שהייתה, אני זוכר, היפהפייה של המחזור שלמדנו, היא אמנם למדה מדעי המדינה ויחסים בינלאומיים, אבל יחד הכרנו בקפה בקפלן, היא הייתה היפהפייה של הבניין, או של המחזור שם. ואתה למדת כלכלה. אני למדתי כלכלה. תואר ראשון, תואר שני, ושני למדתי דווקא כלכלה חקלאית ברחובות. בשתי מילים, תמיד היה לי בראש שאני לא רוצה להשתזף באורות של הניאון. ולכן הלכתי ללמוד כלכלה חקלאית. להיות בשטח. אחרי כמה, עבדתי בזה גם ככלכלן חקלאי וגם בתכנון אזורי. אבל אז אני אמרתי לעצמי, תשמע, עיקר העבודה היא בתעשייה ולא בחקלאות. והלכתי לעבוד בתעשייה, גם בהייטק. היית בטבע הרבה שנים. ונמשכתי לתחום, הכלכלה מתחלקת בגדול לשני חלקים. לתחום של תמחור, שזה צילום של המצב הקיים, ולתחום של תכנון ובקרה. ואני נמשכתי לתחום של תכנון ובקרה. כשהתעסקתי בזה, למדתי אמירה מאוד מפורסמת של אייזנהאואר, שהוא אמר, תשמעו, תוכנית זה שום דבר. מה שחשוב זה התכנון. ואנחנו אומרים את זה באנגלית, plan is nothing, planning is everything. ומאוד משך אותי הנושא של תכנון, החל מתקציב וכלל בתכנון אסטרטגי.
לימים הפכתי להיות הכלכלן הראשי, שההתמחות שלו היה בנושא של תכנון, בכימיקלים לישראל, בקבוצת שטראוס, ובטבע בתקופות היפות שלה, לא בתקופות המפוארות, וגם עד היום אני עוסק בייעוץ במסגרת מוסד נאמן, להטמעת האסטרטגיה, ועד היום אני זוכר שהתכנון זה הדבר החשוב ולא התוכנית, ואני מפתח שיטות ליישום התכנון. מילה עושה על אשתי, היא עסקה הרבה בעיריית בני ברק, היא הייתה הראשונה שעסקה בנושא של שילוב החרדים במעגל העבודה, והיא הייתה הראשונה שפיתחה שיטות שמאוד הצליחה בתחום של אנשים, פחות הצליחה בנושא של שילוב גברים במעגל העבודה. השילוב בינינו הוא באמת שילוב מנצח. אנחנו נקלענו לבעיה משפחתית לא פשוטה, שאין זמן וזה לא המקום להרחיב עליו את הדיבור, אבל לקח נוסף שעולה מהדברים זה שכשאתה נקלע לבעיה והיא בעיה קשה, אתה אף פעם לא יודע, אחד, כמה תעצומות נפש יש לך להתמודד עם בעיה שיש לך, ושניים, שהשילוב של לעזור אחד לשני במצבים קשים לשני בני הזוג, הוא שילוב קריטי, הוא שילוב מנצח והוא שילוב נחוץ כדי להתמודד עם בעיות שהן בעיות קשות ונראות בלתי ניתנות להתמודדות. תראי, אולי הדבר שלא הזכרתי אותו בנושא של הסקת מסקנות, הזכרתי אותו בנושא שלמדתי מאבי, זה להילחם על העקרונות שלך ולהיות מוכן לשלם מחירים, ואתה צריך להבין שכשאתה נלחם על עקרונות שהם חלק מה-DNA שלך, לפעמים אני שאלתי את עצמי, למה היית צריך לעשות את זה, ואם היית עושה את זה היית יכול להגיע יותר רחוק והיית יכול זה, זה חלק מה-DNA, ככה חונכת, ואם היית מתנהג אחרת, וקרה לפעמים שהתנהגת אחרת, ואחרי זה התביישת בזה. והנושא של להילחם על העקרונות זה חלק מה-DNA שלך, ואז אם אתה עושה את זה, אתה צריך להיות מוכן עם עצמך לשלם מחיר, ואתה תשלם על זה מחיר, אבל יותר חשוב להיות שלם עם עצמך. ואנושי, כמו שאמרת. נכון. כן. יובל, שמחנו מאוד לפגוש אותך. יש לך סיפור מרתק, וצוות דור כיפור מודה לך על ההזדמנות. תודה.